טוב, שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו נתחיל, אני רואה שהאחרונים עוד ככה מצטרפים תוך כדי. מתחיל איזושהי פתיחה קצרה, אנחנו מתחילים איזושהי סדרה חדשה, שעוסקת בטבע, מורשת, ארכיאולוגיה, הנצחה בפסגת זאב. את ההרצאה הראשונה התחיל מתן טולדנו, סטודנט בבר אילן, וחלק מפרויקט משותף עם האוניברסיטה, ומדריך בחברה להגנת הטבע. מתן תכף יציג את עצמו. וההרצאה הראשונה תהיה בעצם בנושא של פסגת זאב, הרים סביב לה. מי שיצא עכשיו מחוץ לבית, לפסגה, יביט מסביב, יראה נופים די משוגעים, הרים גבוהים מסביב, וכנראה כל גבעה פה נושאת איזושהי סיפור משלה. מקצת מהסיפורים והאירועים המרכזיים שקרו בהם מתן יספר ויציג. אני לא הצגתי את עצמי, אני נתנאל הוכנר, אני תושב הפסגה, רכז טבע ומורשת בשכונה, תפקיד יחסית חדש במתכונת שלו, והתפקיד בעצם נושא באמת בראש ובראשונה את כל התחום של טבע ומורשת, העלאה של האתרים, הנגשה שלהם וכדומה. אז אם יש פניות, שאלות, בקשות לדברים בנושאים האלו, אני זמין בשמחה, נשלח את הפרטים בצ'אט אחר כך. דבר נוסף, לפני שמתן יתחיל ושהאחרונים יצטרפו, אנחנו מתחילים השבוע באיזושהי מתכונת חדשה של חידון תנ"ך, בהובלה של נריה פנחס, חתן התנ"ך מלפני כמה שנים, והחידון מתחיל השבוע ביום שלישי, ומי שמעוניין להצטרף מוזמן לעקוב בקבוצות וואטסאפ שעוברות בתכתובות, ובאתר אינטרנט של המינהל הקהילתי. זה תוכנית מושקעת ושווה, עם פרסים שווים, תחרות במתכונת משפחתית, והיא מתאימה לכולם, ואתם מוזמנים להשתתף בהם. מתן, נעבור אליך. יאללה, מעולה. רק נגיד דבר שלום נוסף לכולם. של שאלות, סליחה שאני קוטע אותך, שאם יש שאלות אתם מוזמנים לשלוח בצ'אט, ואנחנו, מתן תוך כדי יסתכל, יעשה עצירות, או שאני אקריא בהתאם לזמן. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז רגע, אני אעשה share screen, אוקיי. אז שלום לכולם, א', איזה יופי לפגוש אתכם בפורום הזה, למרות שאנחנו לא נפגשים פנים אל פנים. את האמת שאם לא אכפת לכם, אני אשמח מאוד שמי שיכול ככה ובא לו שיפתח את המצלמות, זה יכול להיות נחמד בשבילי, אני אשמח. אז אני אציג את עצמי, נעים מאוד לכולם, קוראים לי מתן טולדנו, אני גר בעופרה, אני מדריך טיולים בבית ספר שדה עופרה בערך 3 שנים, אני מה שנקרא עכשיו בשלבי התמחות על האזור הזה, שאנחנו מדברים אליו, אזור פסגת זאב, נקרא לזה ככה, ואחד הנושאים האהובים עליי מאוד, זה ההקשר של הטבע, של הסביבה ושל הנוף שאנחנו רואים כל הזמן בתנ"ך. אנחנו פשוט לא יודעים את זה, וזה לא נמצא אצלנו כל הזמן בראש, זה שאנחנו לומדים את התנ"ך בדרך כלל או בבית כנסת או בכיתה עם מורה, ואחד הדברים שהם הכי חזקים אצלי, זה פתאום ההבנה הזאת שהכתה בי, שלפעמים השטח הוא הפרשן הטוב ביותר של התנ"ך. והיום אנחנו הולכים לראות איך הנוף, אנחנו נדבר על חלק מהנוף, כן? לא נוכל לדבר על הכל, בכל זאת הזמן קצר, אבל איך הנוף שאנחנו רואים מהבתים, שאנחנו נוסעים בו יום-יום, מקבל משמעות עמוקה מאוד, מעצם היותו שם, מעצם היותו נוף שלנו, מעצם היותו שם, וגם איפה שאנחנו גרים. אם אני גר בעופרה, יש לזה סיפור תנ"כי, ואם אתם גרים בפסגת זאב, יש לה גם סיפור תנ"כי מאוד חשוב אפילו. אחד הסיפורים המכוננים התנ"כיים קרו בפסגת זאב, ממש במרחב הזה. אז אנחנו נתחיל. אחד הספרים האהובים עליי, זה סיפורו של גבריאל תירוש. סיפורו של גבריאל תירוש מספר על קבוצת ילדים שהולכים אחרי המורה שלהם להיסטוריה, וזה על רקע ירושלים של שנות ה-40, והוא מספר על המורה לתנ"ך שלו, על קרתא חדתא,
שהוא היה מדבר איתם על התפארת של המקדש ועיר דוד, והם בחיים לא הלכו לראות את זה. ואז הם ציפו שהם ילכו לטייל יחד עם דוקטור שלוסר, שהוא המורה לידיעת הארץ, אבל הוא לא היה נוח לו כל כך לטייל ולצאת מהכיתה, נכון? לטייל זה בעצם לצאת מהמרחב שלי למרחב אחר, והוא, מה שנקרא, הניף את הזרוע שלו ושם את המקל שלו על הנקודה, והראה להם את מעלה בית חורון, והראה להם את עיר דוד, והראה להם את המונפורט בצפון. אבל לא כך היה מר גבריאל תירוש, שלקח אותם לטיולים. ואנחנו לא רוצים להיות כמו קרתא חדתא, ואנחנו לא רוצים להיות כמו דוקטור שלוסר, אנחנו רוצים להכיר את התנ"ך, ואם אני רוצה להכיר את התנ"ך באמת, אני חייב ללכת למקום שזה קרה בו, ולקרוא את זה, ללמוד את התנ"ך שם. אז רגע. אוקיי, ואת הספר הזה כתב יצחק שלו, סופר ירושלמי ידוע, אביו של מאיר שלו, שאני מקווה שכולנו מכירים, אחד הסופרים המוערכים במדינת ישראל. ואני רוצה לתת לכם דוגמה לאנשים שישבו בטירות האפלות שלהם ולא יצאו מהם, ולכן הזיהויים התנ"כיים שלהם היו על הפנים. אתם מזהים את האתר בתמונה? אני מניח שכן. אבל... נבי סמואל. יפה, תודה רבה, עידן. נבי סמואל בתמונה, ונבי סמואל, באחד מגלגוליו, גם היה כנסייה צלבנית. והצלבנים שהגיעו לכאן ב-1099, הם באים לירושלים, והם עולים על ההר, הרי הדרך עברה משם, והם עולים על ההר ומגיעים וקוראים להר הזה הר השמחות, ומשם הם רואים את ירושלים. ושם גם, אני רוצה לספר איזשהו קטע שכתב אותו רבי בנימין מתודלה, שהוא חי באותה תקופה, הוא טייל בארץ, הוא גם הלך בארץ ותיאר אותה כ-50 שנה אחר כך, והוא מתאר על שם שמואל דשילה. שם זה כנראה סנט, שזה הכנסייה, ואז הוא אומר, הוא מזהה אותה כשילה, היא הקרובה לירושלים, 2 פרסאות, ואז למה הוא מזהה אותה כשילה? כי שמואל קבור שם, אבל למה הוא קבור שם? לקחו בני אדום, הנוצרים, את העצמות של שמואל מרמלה. רמלה במישור החוף, הם מזהים אותה עם רמה, עם העיר רמה, שעוד מעט אני אוכיח לכם שהעיר רמה מזוהה עם הכפר הערבי ארם, שמאוד קרוב אליכם בפסגת זאב, אבל חכו. והם מוציאים את העצמות מהקבר ולוקחים אותם להר השמחות וקוברים אותו שם, והם קוראים לזה שמואל הנביא. אגב, זה לא המסורת הראשונה ששם זה קבר שמואל, יש מסורות קדומות יותר, אבל זה דוגמה. הצלבנים שזוהה את רמה עם רמלה, שרמלה בכלל בערבית, רמל בערבית. יש כאן מישהו שיודע ערבית, שיכול להגיד לי מה זה רמל? זה חול. יפה מאוד, תודה רבה, רננה. רמל בערבית זה חול. והזיהוי הזה כמובן לא נכון. אני אתן לכם עוד דוגמה לזיהוי שהצלבנים נתנו. הגיעו מאירופה, שבאירופה אתה רגיל לעבור ממקום למקום מרחקים מאוד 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 ארוכים. אז הם זיהו את בית אל בצפת, למרות שהיא אמורה להיות קרובה לירושלים, בגלל המרחקים הארוכים שלהם, שהם היו רגילים לרכוב על הסוס באירופה, היה להם קשה להגיע לממדים הקטנים של ארץ ישראל, ולהבין שהכל קטן וצפוף. אז מה אנחנו צריכים בשביל לקרוא את התנ"ך כמו שצריך? אז אני לקחתי כאן דוגמה, ספר יהושע, פרק י"ח, וגם הדגשתי כאן כמה נקודות. אתם בטח, מי שכבר מספיק לקרוא מהר יכול להבין למה הדגשתי דווקא את הנקודות האלה. ובקריאה שלנו אנחנו צריכים לקרוא מה שנקרא קריאה צמודה, קריאה עדינה, לקרוא לאט לאט ולנתח את מה שקראנו. אבל בלי רקע על השטח יהיה לנו מאוד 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 קשה להבין את השטח ולהבין את הצורה. אז כאן זה לדוגמה נחלת מטה בנימין. אז מי שכבר שם לב, בסגול אני הדגשתי את הכיוונים. בצהוב ובירוק הדגשתי 2 מוטיבים שחוזרים הרבה מאוד בפרק הזה.
ועכשיו אני רוצה לקרוא את זה יחד איתכם, ואחר כך אנחנו נפרק את זה, ונבין את הקשר של זה דווקא לפסגת זאב, כן? ויעל גורל מטה בנימין למשפחותם, ויצא גבול גורלם בין בני יהודה ובין בני יוסף. אוקיי, כבר אני יודע שנחלת בנימין היא בין יהודה ליוסף. והגבול לפאת צפון. הצפון, כולנו יודעים איפה זה צפון. צפון, זה ידוע בדיוק איפה זה צפון באותה תקופה. באותה תקופה, הכיוונים זה עניין מאוד שונה. היום יש לנו מצפן שיודע להצביע לנו בדיוק מאוד קרוב על הצפון, אבל אז לא היה להם מצפן. ובשביל לזהות את הצפון, סליחה, היית צריך להסתכל מזרחה, כן? מזרחה. היית צריך להסתכל קדימה. אתם יכולים להסתכל כאן, רגע, אני אהפוך את הסמן שלי לסמן לייזר, ואז יהיה אפשר, אני אוכל לסמן בצורה פשוטה יותר. קדימה. קדימה משמעתו מזרחה. ימה, קדמה, צפונה ונגבה. כשאתה מסתכל קדימה, אתה מסתכל מזרחה. המצפן שלך היא השמש, והשמש זורחת במזרח, ולכן אתה תסתכל קדימה כשאתה מתחיל לזהות. אז אנחנו יודעים איפה זה מזרח, יפה. עכשיו אנחנו יודעים שמערב זה ים. אנחנו יודעים שצפונה זה מאוד דומה למה שאנחנו קוראים לו צפון, צפון, אוקיי. ואם אני אקביל את זה לערבית, בערבית, איך אומרים צפון? יאללה, עוד פעם, רננה, תקפצי לנו שוב. הנה, יאיר, יפה. סימל, שימל, אוקיי? שימל, בערבית צפון זה שימל. למה? כי זה נמצא משמאל. אם אני מסתכל מזרחה, אז משמאלי יהיה הצפון, ואם אני מסתכל ימינה בעצם, בשפה תנ"כית, או נגבה, אני אסתכל דרומה. אז יאללה, כיוונים, יש לנו יפה. על ההתחלה זרקנו כיוונים, אנחנו טובים בכיוונים. אז ויהי להם הגבול לפאת צפונה מן הירדן. אוקיי, אנחנו יודעים שהגבול מתחיל מהירדן, ועלה הגבול אל כתף יריחו. מה זה כתף? בואו נדבר רגע טופוגרפיה. מי שהיה כאן בסיירת, או מי שעשה ניווטים בצבא, בטח שולט בזה, אבל לא כולנו היינו בסיירת, כמוני למשל, והייתי צריך ללמוד את זה במסגרת אחרת. אבל במושגים טופוגרפיים, גם בשפות התנ"כיות, מה זה כתף? כתף זוהי ירידה שהיא נהיית מאוד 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 מתונה עד מישורית. אם על הראש יש לי את הכיפה, יש לי ירידה בשלוחה עד שאני מגיע לכתף. וכתף זה איזושהי צורה טופוגרפית שהיא יחסית מישורית, אוקיי? טופוגרפיה זה צורה של מפה, פני השטח, שיחסית מישורית, היא לא חייבת להיות ממש מישורית, אבל היא כן יחסית מישורית, באמצע של ירידה, אוקיי? או תוך כדי הירידה, לא חייב להיות באמצע. אוקיי. כתף יריחו מצפון, ועלה בהר ימה. הוא עולה בהר מזרחה. והיו תוצאותיו מדבר בית אבן. אוקיי, מדבר, אני לא יודע איפה זה בית אבן, עדיין לא. ועבר משם הגבול לוזה. איפה זה לוזה? אוקיי, לוזה אל כתף לוזה נגבה, מדרום. זה קצת מוזר לי. היא בית אל. בית אל נמצאת כאן, ממש מצפון לאל בירה, בכפר ביטין. עוד מעט אנחנו נגיע לזה. וירד הגבול עטרות הדר, עוד פעם מקום שאני לא מכיר, על ההר אשר מנגב, אוקיי? על ההר אשר מנגב לבית חורון תחתון. אופה, את זה אני מכיר. עוד מעט אני אדבר למה אני מכיר את זה, אבל אני אלך על ההר מנגב לבית חורון תחתון. איפה הייתי? איבדתי את עצמי. אוקיי, ותאר הגבול ונסב לפאת ים. אנחנו מדברים כבר על הגבול המערבי של שבט בנימין. פאת ים נגבה מן ההר אשר על פני בית חורון, מההר שהוא ממזרח לבית חורון, נגבה, והיה תוצאותיו אל קריית בעל, היא קריית יערים, אוקיי? אני שמתי את זה איפשהו כאן, קריית יערים, אוקיי? הזיהוי היום של קריית יערים זה בסביבות אבו גוש. עיר בני יהודה, אוקיי, עיר של בני יהודה, בנחלת בנימין, בסדר, זאת פאת ים ופאת נגב, מקצה קריית יערים, הפאה הדרומית של הגבול, הפאה הדרומית, פאה, כמו שאנחנו מדברים, צלע, כמו שאנחנו אומרים, צלע, ויצא הגבול ימה, רגע, שנייה, קריית יערים, עיר בני יהודה, אוקיי, קריית יערים, ויצא הגבול ימה, ויצא אל מי נפתוח, מי נפתוח, אנחנו מזהים אותה היום עם הליפתא, אוקיי?
וירד הגבול אל קצה ההר אשר על פני גיא בן הינום. אני בטוח שכולכם ירושלמים יודעים להגיד לי בדיוק איפה זה גיא בן הינום, ממש ליד העיר העתיקה, אשר בעמק רפאים, צפונה. וירד גיא הינום אל כתף היבוסי. עוד פעם יש לי כתף. כתף היבוסי. מה זה כתף היבוסי? הכתף של היבוסים. היבוסים איפה הם יושבים? בירושלים, בעיר דוד, איפה שעיר דוד היום. נגבה וירד עין רוגל ותאר מצפון ויצא עין שמש, איפה שהוא בין מעלה אדומים לאל עזריה, כנראה באזור אל עזריה. ויצא אל גלילות אשר נוכח מעלה אדומים, וירד אבן בוהן בן ראובן, ועבר אל כתף, עוד פעם כתף, מול הערבה. מול הערבה זה בצד של הערבה, צפונה. וירד הערבתה. אוקיי, יש לנו סטייה צפונה. ועבר הגבול אל כתף בית חוגלה צפונה, והיו תוצאותיו הגבול אל לשון ים המלח צפונה. אוקיי? אל לשון ים המלח, ממש עד לקצה של הים. אל קצה הירדן נגבה גבול נגב, והירדן יגבול אותו לפאת קדמה. הגבול המזרחי הוא הירדן, זאת נחלת בני בנימין לגבולותיה סביב למשפחותם. וואו, איזה פרק ארוך. צריך לקחת קצת אוויר, וואו. למדנו הרבה עכשיו, עברנו הרבה מושגים וראינו הרבה יותר מדי מידע, ועכשיו אנחנו נאבד אותו לאט לאט דרך מקומות שאנחנו מכירים. אז רגע נדבר על נחלת בנימין, על כל המאפיינים שלה. א', היא נחלה קטנה, כמו שאתם רואים כאן, זו מפה מאוד סכמטית של הנחלות, אבל היא יחסית מדויקת, במיוחד שבט בנימין, אפרים ומנשה מדויקים, אוקיי? ואנחנו רואים שבנימין היא נחלה מאוד קטנה. ולכאורה, הייתי אומר, וואלק, אני נמצא כל הזמן בהר, אין לי שום עמק שאני יכול לגדל בו דגנים, אז הייתי אומר, היא דלה, בגלל שהיא קטנה, אז אין בה הרבה משאבים, אבל נחכה עם זה, אנחנו נוכיח אחרת. והייתי אומר שיש לי שטח הררי שהוא קשה יחסית, זאת אומרת, אם אני אסתכל על נחלת בני דן או נחלת בני מנשה, אני אמצא אצלם עמקים רחבים ופוריים, ואצל בנימין, אני צריך לעבוד קשה. אני לא יודע מי מכם מכיר שטחי חקלאות באזור, אבל יש הרבה אבנים לסכל, יש אדמה טובה אמנם, וגפן טובה תופסת מינרלים, אבל קשה לאבד שם את האדמה, קשה לשתול, קשה לסכל, קשה לבנות שומרה שתגן. אבל אנחנו מדברים על שבט מכובד. על שבט, אמנם הוא הקטן, אבל יש לו מסורת לא קטנה בכלל, יש לנו את המלך שהוא בא מנחלת בנימין, הרבה סיפורים תנכיים קורים בשטחי נחלת בנימין, ואנחנו עוד נדבר על כמה מהם. וזה כבר אני נותן לכם איזשהו טיזר מהמחקר, אוקיי? פה אני יוצא רגע מהמסורת, ואני אומר לכם, במחקר מוכח שבנחלת בנימין יש את הריכוז הכי גדול של התיישבות מתקופת המלוכה. אוקיי, זה כבר משהו, אפילו לא ביהודה, שהייתי מצפה שזה יהיה ביהודה, את הריכוז הכי גדול של יישובים קורה בבנימין. ועל המון סיפורים תנכיים כבר דיברנו. עכשיו בשביל להכיר מעט את השטח של בנימין, אני קצת זולג לגיאוגרפיה, לגיאולוגיה, לטבע, לסלע שאנחנו יושבים עליו. אז יש לנו את קמר חברון, לא נתעסק בו, אני קורא לו הבגט, אוקיי? כי אני מאוד אוהב אוכל, למרות שאני כזה רזה, אני מאוד אוהב אוכל. אני רוצה להתעסק היום בשטח של קמר רמאללה, שעליו נמצאת פסגת זאב, איפשהו כאן, אוקיי? איפשהו כאן, ואדי קלט זורם כאן בערך, כאן זורם ואדי קלט, ירושלים נמצאת על המרחב הזה, אוקיי? על המרחב הזה שבין שני הכמרים. קמר משמעותו איזושהי התרוממות של השכבות של הסלע, הם בצורה הזו של כיפה, אוקיי? אני קורא לקמר רמאללה הג'פטה. למה? עוד מעט אנחנו נראה את זה בצורה מאוד פשוטה. למה הג'פטה? כי הוא רחב ושטוח. בגלל שהוא רחב ושטוח, זה מאפשר המון דברים שלא אפשר בקמר חברון. לדוגמה, שדה תעופה עטרות. אתם פעם חשבתם, רגע, שדה תעופה על הר, אני שירתתי בחיל האוויר. שדה תעופה זה דבר שצריך להיות מאוד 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 מפולס, מאוד ישר ומאוד מדויק. האם אני יכול בקמר חברון, באזור גוש עציון, למקם ממזרח למערב שדה תעופה? בלתי אפשרי.
בלתי אפשרי. אני לא יודע אם פעם נסעתם לכיוון נווה דניאל, או לבית לחם, שם אתה נוסע על הכביש, אתה רואה איך מצד אחד אתה נופל למדבר יהודה, ומצד שני אתה רואה את השפלה. זה ממש רצועה מאוד צרה וארוכה, וקמר רמאללה לא ככה, הוא כל כך רחב ושטוח, שהוא יכול להשאיר עליו שדה תעופה, ממש ממזרח למערב. בהמשך אנחנו ניתן לזה עוד, שמקמרים האחרים פחות אכפת לנו מהם, למרות שהם גם אחלה של אוכל. אוקיי. אז בנוסף, אחת הצמתי דרכים החשובות ביותר באותה תקופה, יושבת ממש מעל האף שלכם. אני מקווה שכולכם נוסעים על כביש 60, אבל מי שנסע על כביש 60, לפני הסכמי אוסלו, ידע שבמקום לפנות ימינה למחסום חיזמה ולכיוון אדם, אוקיי? אני צריך להמשיך ישר לכיוון רמאללה ואל-בירה, וזו הייתה הדרך העתיקה, והיא הייתה הדרך המקומית העתיקה. לדוגמה, אם אני לוקח את כביש 6 של היום, שעליו רוב המסה של המכוניות, או נתיבי איילון בתל אביב, שיש עליהם מסה מאוד גדולה של מכוניות ביום-יום, אז בואו נקרא לזה דרך האבות, דרך גב ההר, דרך קו פרשת המים, אני מקבל את כולם, והדרך עברה ממש בכביש 60 של היום, עם סטיות מאוד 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 קרובות, אוקיי? דרך רמאללה אל-בירה, וממשיכה צפונה, עד שהיא מגיעה לשכם, אוקיי? הדרך במקור הגיעה מאזור מגידו, אוקיי? עפולה של היום, עד לבאר שבע, והיא ממשיכה דרומה על ההר בירושלים. היא הדרך המרכזית של אותה תקופה בשביל מי שגר בארץ ישראל, מי שגר בהר המרכזי. בנוסף, יש לנו עוד דרך רוחב מאוד חשובה, מעלה בית חורון. זה הדרך בין הנמל להר, אוקיי? הנמל שהוא יפו, מעלה בית חורון, זוהי הדרך הקדומה אל ההר. ודרך יריחו, שמתחילה איפשהו כאן, אוקיי? אני אומר בכוונה איפשהו, אני לא יודע איפה היא באמת התחילה, מה שאני יודע זה שהיא מצפון לירושלים, אולי בהמשך נעשה איזשהו שיעור על סיפור פילגש בגבעה, ואנחנו נראה ממש איך הולכת הדרך, והיא יורדת מזרחה אל יריחו. מי שנוסע מהענתות לכיוון יריחו, הוא נוסע בעצם על הדרך הקדומה. ברגע שאתה מגיע לכפר אדומים, אתה יכול ממש לראות את הדרך הקדומה מתחתיך. והצומת הזאת, של בין דרך גב ההר למה שנקרא כביש אחד של אותה תקופה, דרך, נקרא לזה יפו יריחו, צומת, אני לא יודע אם לקרוא לה הכי חשובה בהר, אבל היא אחת הצמתים החשובות ביותר שקיימות. והיא גם פיתחה עליה עיר מאוד מרשימה שאנחנו נראה אותה בהמשך. ונחלת בנימין בנויה על במה טופוגרפית. ההפרש בין ואדי לגבעה לכיפה הוא מאוד נמוך, אוקיי? בין רכס לוואדי מאוד נמוך, זאת אומרת שאני, ברגע שאני עומד בנחל, אני עומד לא רחוק מהכיפה. ואם נשים לב שהאזור של גבעת זאב, מי שאמר מקודם נבי סמואל, אני מניח שהיה בו, יודע שהדרך הזו מישורית. אם אני נוסע לעטרות, אני נוסע על דרך מישורית. אם אני נוסע לבית אל, אני נוסע על דרך יחסית מישורית, אוקיי? אל תתפסו אותי על הירידונת עליונת, אוקיי? אם אני אלך לגבעת זאב, עד גבעת זאב, אני ממש אלך על דרך מישורית. וכן הלאה, אז כל האזור הזה שאני מצביע עליו עכשיו עם הסמן שלי, נקרא במת בית אל, ומאותה במה, זוכרים את הכתפיים שהיו לנו? אנחנו נדבר עליהם בהמשך, אבל יורדות כתפיים מזרחה, אוקיי? אם אני אקשקש רגע על השקופית שלי, אז יש לנו, אמרנו, את כתף יריחו, ויש לנו את הכתף שמול בית הערבה, ומי שמכיר את הכתף של אזור כפר אדומים, ואת הכתף של כוכב השחר, וכל אלה זה כתפיים שלאט, לאט, לאט, לאט יורדות מזרחה לכיוון יריחו, עד שהן מגיעות למצוק.
ואלו הכתפיים הקדומות. בואו נמשיך הלאה. נחלת בנימין היא בין יהודה לבין שאר שבטי ישראל, וזה מאוד חשוב. דוד המלך, למה הוא בוחר בירושלים כבירתו? למה הוא לא בוחר בחברון? למה הוא לא בוחר בבירה שהיא הייתה הבירה של שאול המלך, אוקיי, שאנחנו נדבר עליה היום? למה הוא בוחר בירושלים? כי היא נקודת החיבור בין שבט יהודה השליט לשאר השבטים. ונחלת בנימין היא המקשרת, והיא אכן זזה בין הידיים של ממלכת ישראל וממלכת יהודה אחרי שהם ייפרדו, והיא הגישור בין שבטי יוסף לשבטי יהודה, שיש בהם מחלוקת ארוכת שנים על השליטה בארץ ישראל. אז יאללה, מי מזהה מאיפה צולמה התמונה הזו? יש לי מזהים? אוקיי, אז התמונה הזו צולמה ממש מעל הבית שלכם, והיא בכוונה לא מראה את השכונות, את פסגת זאב. התמונה הזאת צולמה מתל אל-פול, ארמון המלך חוסיין. אני עוד מעט אראה גם תמונה שלו ואני אמקם אותו, אבל בתמונה הזו אנחנו רואים כמה פרטי נוף חשובים מאוד. אנחנו רואים את הבמה, אנחנו רואים את ההפרש, ואנחנו רואים אפילו כתף. אז אם אני אחלק את הנוף לחלקים, אני אראה ממזרח כתף, שיורדת לאט לאט ומשתפלת לה, אני אראה במרכז ומערב איזושהי במה, ורחוק רחוק רחוק אני רואה את הר בעל חצור, שהוא כנראה הגבול הקדום של נחלת בנימין. בסדר? אני מקווה שזה מובן. וכאן כל הכפרים הערביים האלה, תכף אנחנו נפרק אותם ונקרא להם בשמות, אבל עכשיו, אנחנו רואים כאן את פיקוד מרכז, אוקיי? בנווה יעקב, ושכונת נווה יעקב מאחורי הדודי שמש של הבית הזה. אוקיי? יפה. מישהו מצליח לזהות כאן את הגבעה? זה פסגת זאב. יש פה מישהו שגר כאן באזור? אוקיי. ארם, השם שלה, למה הוא דומה? לרמה. אוקיי, יפה, יש לנו זיהוי אחד. כאן רחוק אנחנו רואים כבר את רמאללה אל-בירה. אל-בירה היא משמרת לי שם קדום. את השם בארות. שועפת שנמצאת מתחתיי, היא משמרת לי את השם פסגות. מה זה פסגות? אוקיי, אנחנו נדבר על מה זה פסגות. הכפר ג'אבה משמר לי את השם גבע. וזו תופעה מאוד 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 חשובה בארץ ישראל. אני לא מכיר אותה מהרבה מקומות בעולם. אם מישהו מכיר עוד מקום בעולם שיש תופעה כזאת, אני חייב לשמוע על זה. אבל אצלנו בארץ זו תופעה מאוד מיוחדת. שמות משתמרים למעלה מ-2500 שנים קדימה. אני אתן לכם דוגמה. הדגשתי כאן כמה, ועוד מעט אני אראה גם בתמונות כמה. יש כאן המשך של פרק י"ח שקראנו אותו, והיו ערים למטה בנימין, יריחו, אוקיי, יריחו. נשמר לנו, אם אני אסתכל במפה מלפני 100 שנה, אני אמצא שקוראים לה יריחה, אוקיי? אבל תושבי המקום קוראים לה יריחו או ג'ריקו, אוקיי? נמשיך ונקפוץ אל בית אל. אני לא יודע אם מישהו מכם פעם נסע על כביש 60 לכיוון עופרה, אז הוא עבר ליד כפר שקוראים לו ביטין. עופרה זה שימור שם מיוחד, קצת לא ניכנס אליו עכשיו. גבה, יש לנו את ג'אבה, אוקיי? גבעון, אל-ג'יב, רמה, ארם, בארות, אל-בירה, אוקיי? מוצא, ויבוסי, ירושלים, אוקיי? אם אני אלך למקומות שהם מוכרים אליכם, תגידו לי אם אתם רואים את זה. אני רוצה לדעת, האם אתם רואים עכשיו, אתם רואים את הגוגל מפות? אני רוצה לקבל איזו תשובה זריזה, מישהו שיכול לקפוץ ולהגיד לי בצ'אט, או ככה... כן. תודה רבה, מעולה.
אז אני לא יודע אם אתם, מישהו, טוב, כבר, יש כאן, יש כאן כבר, איפה זה צולם. אני מסתכל על איזה כפר, אתם מזהים? מישהו מזהה איזה כפר אני מסתכל עליו? אני מסתכל על ענתה מפסגת זאב, הנה בשבילכם אני אפילו אפתח קצת את המפה, שתסתכלו מאיפה אני מסתכל, אתם רואים את האיש הקטן כאן? מפה אני עומד, בסדר? וזה הכפר ענתה, שהוא משמר לנו את השם, ענתות, עירו של ירמיהו הנביא. אולי יום אחד נעשה שיעור על ירמיהו ונדבר על ענתות הרבה, אבל ענתות מוזכרת לנו הרבה פעמים בתנ"ך, היא מוזכרת לנו בהקשרים של ירמיהו, היא מוזכרת לנו בספר דברי הימים, שהאנשים חוזרים מהגלות מבבל, והם מתיישבים ביהודה אחרי הצהרת כורש, והם מקימים את הבית מקדש, יש לנו רשימה של המקומות, את הרשימה של המקומות שאנשים באו והתיישבו בהם, ואחד מהמקומות האלה זהו ענתות. בואו נעבור, עוד כפר. אתם מזהים את המקום? מזהים את הכיכר בטוח, אה? הרבה פקקים יש פה. הכיכר של חיזמה. הכיכר של חיזמה. וזה יש לנו כאן שימור שם, כפר עקב. יכול להיות, את האמת שאני לא מכיר שימור שם של כפר עקב, אני בהחלט יכול לבדוק את זה ולהעביר לכם תשובה דרך נתנאל או משהו כזה, אבל אני בהחלט יכול לבדוק את זה. חיזמה, לחיזמה יש שימור שם מאוד מיוחד. השמות משתמרים לנו לא רק משם של מקום שהיה והשתמשו בו כל הזמן אחד אחרי השני. משפחה שגרה שם לא השאירה את השם של המקום כמו שהוא, והכובשים השאירו את המקום כמו שהוא. אבל יש לנו כאן שימור בצורה אחרת. השם חיזמה, אם אני אחליף חטא בעין, אוקיי? יש כל מיני כללים בשימור שם, ובמיוחד בשפות, אוקיי? אני אקרא לזה עיזמה. ועיזמה מזכיר לי את השם של מישהו בתנ"ך, שהוא מוזכר פעמיים שלוש, אני לא סגור אם זה פעמיים או שלוש, אוקיי? אתם מוזמנים לבדוק. אני אתן לכם שיעורי בית גם. איפה מוזכר השם עזמוות, והעיר שלו, מבחורים. עזמוות מבחורים. ואם אני יודע שעזמוות מבחורים, ובני עזמוות מופיעים לי בדברי הימים, שהם חוזרים חזרה אל המושב של אביהם, אוקיי? אחרי גלות של בית מקדש ראשון, תושבי עזמוות חוזרים לעירם. וזה, רבותיי, הכפר איזמה. איזמה עזמוות. עזמוות הבחורתי, בחורים השתמר לעזמוות, כי הוא היה אושייה מפורסמת שגרה שם. זה כמו שאני אקרא לקיסריה, העיר שבה נתניהו גר, אוקיי? דוגמה פשוטה מאוד. בקיצור, איזמה ועזמוות זה אותו אחד כנראה, אוקיי? למה אני אומר כנראה? כי אני לא הייתי שם לפני 2500 שנה כדי לרשום את זה, כן? אבל השימור שם זה פשוט חוזר על עצמו בעוד הרבה מקומות. אנחנו נראה את זה בעוד נקודה. אתם רואים כאן, בקצה של איזמה, אוקיי? בעצם לא רואים מכאן טוב כל כך, עזבו את הנקודה הזאת. מי מכם שנסע אי פעם לענתות, יודע שהיישוב ענתות, יש לו בעיה עם ועדת השמות. לפי ועדת השמות הוא נקרא אלמון. למה? למה ועדת השמות עושה סרט רע לענתות ולא נותנת להם לקרוא לעצמם איך שהם רוצים? הם אמנם קרובים לכפר ענתות, נכון? אבל יותר קרוב אליהם נמצאת חורבה בשם חירבת אלמית. אלמית יכול להיות שני דברים. יכול להיות אלמים, ומה זה אלמים? בחורים, אוקיי? יכול להיות שאלמית זה בחורים, אבל הזיהוי היותר מקובל לאלמית, זה אלמון, שהיא גם מוזכרת לנו במלכים, היא מוזכרת לנו בדברי הימים, וזה עיר תנכית ידועה, ונוטים לזהות אותה עם חירבת אלמית. עוד דוגמה. ובגלל זה ועדת השמות עושה סרט רע לתושבי ענתות עם השם שלהם. אני אתן עוד נקודה. אוקיי, כולכם מזהים את הנקודה הזאת, נכון? כל יום עומדים פה בפקק בשער, בצומת הזאת.
אין מישהו מפסגת זאב שלא מכיר את הנקודה הזאת. ארמון חוסיין, שהתחיל להיבנות כאן ב-65, במלחמת ששת הימים תפסה אותה עם המכנסיים למטה, והוא נשאר בלי הארמון היפה שלו שצופה על כל האזור, והוא בנה אותו על תל מאוד מיוחד, שכבר במאה ה-19 חפרו אותו ארכיאולוגים, וזיהו אותו עם העיר גבעת בנימין, או גבע בנימין, או הבירה, שמי גר בה? שאול. שאול גר בגבעת בנימין, והם מוצאים שם ביצורים, והם מוצאים שם חרב מאותה תקופה, והם מוצאים שכבות חורבן שמתאימות לסיפור התנ"כי. מבחינתם, צ'קפוט. הם זכו בכל הקופה. ואיך אנחנו בעצם מזהים אתר תנ"כי? אם אני, מתן, רוצה לזהות אתר תנ"כי, יש לי כמה קריטריונים שאני חייב לשים לב אליהם. א', שימור שם דיברנו. אני רוצה לבדוק שהשם שלי הוא שם דומה, השם של האתר שלי הוא שם דומה. ב', אני רוצה לבדוק ממצא ארכיאולוגי. אני רוצה שהממצא הארכיאולוגי שלי יהיה תואם את התקופה. אוקיי? וג', הקשר גיאוגרפי. זאת אומרת שאנחנו קראנו עכשיו את הגבולות של בנימין. אם אני ארצה לחפש את עופרה לדוגמה, אני אצטרך לחפש אותה באזור הגבול של בנימין. אם אני ארצה לחפש את גבע לדוגמה, או סליחה, בואו ניתן משהו יותר קרוב, את תל אל-פול, אוקיי? בואו ניקח את תל אל-פול כמקרה בוחן. אם אני רוצה לחפש את תל אל-פול ולנסות להבין מהו, א', שימור שם יש לי, כן? פול, בירה, מה הקשר? גבעה, מה הקשר? גבעת בנימין, אבל אם אני אתן לכם תל אל-פאול, אוקיי, לא פול הצמח, תל אל-פאול, פה מתחלפת בשין, יוצא לי תל שאול, התל של שאול, אוקיי. ואיפה זה בחורים? בחורים אמרנו, יש לזה שתי הצעות עיקריות. הצעה עיקרית אחת, זה הכפר חיזמה, שאמרנו שעזמה ותוגר בבחורים, ופשוט השם משתמר על שמו. קבר שאול המלך משוער למקום הזה, אני לא יודע אם הוא משוער למקום הזה, בעיקרון הוא נקבר בעירו. זאת אומרת שכנראה הוא איפשהו כאן בסביבה, אם יום אחד, קשה לי להגיד לך כי זה שכונות, הכל בנוי, אם יום אחד נמצא קברים מבית ראשון, נוכל לשער את אזור קבר שאול, כן. אוקיי? בסדר? אוקיי, אז יש לי הקשר גיאוגרפי, אני לא אפתח את זה עכשיו, אבל יש לי הקשר גיאוגרפי מדויק מאוד למקום של הבירה. יש לי הקשר גיאוגרפי בהקשר של פילגש בגבעה, שאותו איש מהר אפרים שהחליט שהוא בא מבית לחם לכיוון הבית שלו בהר אפרים, רוצה לעצור בירושלים ואומר לא, זה עיר יבוסים, בוא נמשיך קדימה, ואז הם מגיעים עד הגבעה, אוקיי? ואז אני יכול להעריך את הזמן הליכה, ואני יכול לשער שזה איפשהו במרחב הזה, יש לי שימור שם, יש לי ממצא ארכיאולוגי, וואלה, אוקיי? זכיתי. אם ממש זכיתי, אני מקבל גם כתובת, או כנסייה, או בית כנסת, איזשהו גם שימור קודש. כן, שימור קודש. אתם זוכרים פעם בתנ"ך שכתוב על כל מלך יהודה, שהוא ניסה להחריט את הבמות, אבל הוא לא הצליח, אוקיי? כי היה במה על כל גבעה ותחת כל עץ רענן, ואחרי זה קמה איזשהו התארגנות דתית אחרת, אם זה בית כנסת, אם זה כנסייה, ואם זה מסגד על הכנסייה. יש לי שימור קודש על האתרים האלו, ובדרך כלל באתר, אם אני מוצא מסגד, כנראה שמתחתיו אני אמצא כנסייה. אם אנחנו ניקח את נבי סמואל, המסגד שם, זה בעצם כנסייה צלבנית, והוא גם בית כנסת, זה כנסייה שהפכה להיות, בית כנסת שהפך להיות מסגד. אוקיי? ממש ככה. בסדר? אז בואו נחזור למצגת שלנו. בואו נחזור למצגת ונריץ, כי אני כבר רואה שאני סוטה מהמסגרת זמנים שנתנאל הכתיב לי, ושאני לא אמשוך אתכם קצת יותר מדי. אוקיי, אז יש כאן איזושהי מפה מהרצוג של... רגע, אני אחליף את הסמן שלי שיהיה יותר פשוט לראות. אוקיי, אז ירושלים, יבוס,
קשה לי לזהות אותה, ענתות אנחנו יודעים, פרה, אין פרה, אני מניח שכולכם הלכתם לטבול שם במעיין, למה קוראים לה אין פרה? כי מעליו יש חורבה שקוראים לה הפרה, או חירבת פרה, אוקיי? מחמש או מוחמס, אוקיי? בסדר, הבנו את העניין, בואו נמשיך. אז בואו נדבר רגע על הייחודיות של בנימין. למה בנימין כל כך מיוחדת? ממה זכתה בנימין? אז בואו נראה את הברכה שיעקב מברך את בניו, והוא אומר, בנימין זאב יטרף, פסגת זאב, הפסגה של הזאב, אוקיי? בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. אני אומר, רגע, אוקיי, מה זה הברכה הזאת? הוא לא זאב, בנימין. אז בואו נראה, בראשית רבה, מדרש על ספר בראשית, אומר, מה הזאב הזה חוטף? לאן הוא רץ הזאב הזה? לאן הוא ממהר? ככה הייתה ארצו של בנימין, חוטפת את פירותיה בבוקר, יאכל עד. זו יריחו שהייתה מבקרת. יריחו, בגלל האקלים החם שלה ובגלל כמות המעיינות שיש בה, נותנת יבול ראשון, אפילו לא בעונה, אוקיי? ובית אל, בגלל הגובה שלה, היא נותנת יבול אחרונה. ואם אני אוסיף מעצמי, ממתן, אוקיי? אני אגיד לכם שנחלת בנימין מגיעה עד אזור מודיעין של היום, אז באזור מודיעין זה השפלה, וזה בדיוק ביניהם, הזמן יבול הוא ביניהם. ככה שלבנימין תמיד יש אוכל, ולערב, כשכבר חורף, הוא יכול לחלק את השלל שלו לכולם, הוא יכול למכור את השלל שלו לכולם. ולא רק יעקב מברך. שנייה. אוקיי. אני אגיד לכם למה אני יצאתי, כי פשוט יש לי כאן איזשהו שיר שמתנגן אוטומטית, אני רגע אמחק אותו, אני אזכור להחזיר אותו אחר כך, אבל שיר שמתנגן אוטומטית, שהוא היה ממש, אני אקרא לזה בשפה של אז, שלאגר בחתונות של הציבור הדתי בסוף שנות ה-90, לבנימין אמר, לבנימין אמר, ידיד השם ישכון לבטח, עליו חופף כל היום ובין כתפיו שכן. בכוונה הדגשתי כאן כמה נקודות, אנחנו נרוץ על כל הנקודות האלה מהר, כי אנחנו כבר ממש רחוקים מהזמן שהקציבו לי. ואת הברכה הזאת משה מברך את השבטים שלו. מה זה ידיד השם? מה זה ידיד השם? אז ידיד השם ישכון לבטח עליו, פירוש הרמב"ן הוא, שהוא קורא לבנימין ידיד השם, כי שוכן בו המקדש, המשכן שוכן בתוכו. עוד מעט נסביר מה הקטע עם שילה, שהיא לא בדיוק בנחלת בנימין, אבל ירושלים בתוך נחלת בנימין. חד משמעית. קריית יערים היא בתוך נחלת בנימין. נוב, שבה שוכן המשכן בימי דוד המלך, חלק מימיו, היא בנחלת בנימין. אוקיי? ישכון בארצו לבטח. אם שמתם לב למפה מקודם, בנימין יושב בין שבטים, הוא תמיד מוגן מכל כיווניו בשבטים חברים שלו, אין לו גבול עם ים, שמשם מגיעים גויי הים ובוזזים הכל, ואין לו גבול, עם אמורים או המונים או מדיינים שבאים וחומסים לו את הסחורה, אוקיי? ומה זה חופף עליו? שנייה, נקפוץ הלאה. שהשם יהיה חופף עליו כל הימים ומשרה שכינתו בארצו. אוקיי? מה שאמרנו על השכינה, שתמיד השכינה נמצאת בבנימין. כמו שאנחנו רואים במסכת זבחים בגמרא, בתלמוד הבבלי, אנחנו רואים שתמיד, תמיד, תמיד, המשכן נמצא בחלק בנימין, ויגידו האנשים, רגע, מה זה? שילה לא בנחלת בנימין, אם תשימו הגבול כאן של בנימין ושילה בכלל, איפה המצביע שלי? איפה שהוא פה שילה, תגיד לי, רגע, מה קורה? אז מגיע מסכת זבחים ומתרצת, ואומרת שהייתה יד שלוחה מבנימין, שלוחה של הנחלה עד לשילה, והיה שלוחה מיהודה עד בנימין, ובעצם ככה לבנימין תמיד היה המשכן, וגם ביהודה היה המקדש, גם ביהודה וגם בבנימין, בסדר? אז אנחנו רואים שבנימין היא נחלה מיוחדת, והברכות של החוץ והמשמעות הסמלית, הטקסית, ובין כתפיו שכן. כתפיו, זוכרים את הכתפיים?
זה יכול להיות כתפיו, כתפיה של השכינה. זה יכול להיות כתפיו בין השבטים, וזה יכול להיות כתפיו, זוכרים את כל הכתפיים שיורדות למטה? בין הכתפיים, בין הכתף שיורדת בסביבות נחל אוג מזרחה, לבין הכתף של יריחו שיורדת מזרחה, ובין כתפיו שכן, ממש כמו נשר שנושא את גוזליו, והוא נושא אותם בין הכתפיים שלו, בין השכמות. אם זה לא היה סיבוך עכשיו ולא הייתי ליד ארון, אז הייתי מסתובב ומראה לכם ממש בין השכמות שלי. אם תיגעו בין השכמות, תראו שיש לכם הגנה משני הצדדים. בואו נראה מה השאלה בצ'אט. מקסים, תודה. זה לא פירוש שלי, גדולים ממני אמרו את זה. ולסיכום, אני רציתי לתת איזשהו קטע שתהיו בשוק מכתב אותו, עמוס עוז. עמוס עוז כותב נופי השומרון, אני מכליל את זה עם נופי השומרון, יאללה, מה אתם משחקים אותה, אוקיי? נופי השומרון, הטרשים, הבתוליות הזאת, היא חלק מזה. נופי השומרון, הרכסים והטרשים, והגאיות הפורחים, הטרסות, הכרם והשומרה אשר בכרם, כפרי האבן הצומחים במדרונות, עדרי הצאן למרגלות הר בעל חצור, זוכרים אותו הר שהוא הגבול שראינו אותו באופק? הבקעה המזרחית מתחת לבמת ההר, במת ההר, זוכרים אותה? דיברנו עליה. כל אלה אכן נוסחים על המקום קסם תנכי מכונס בדומיית עצמו. כאילו במקומות האלה כבר נאמר, הכל אחת ולתמיד, ואין להוסיף אפילו מילה אחת, ויאה להחריש עם שתיקת האבן והזית. תודה רבה לכולכם. תודה להאזנה שלכם. אני ממש ממליץ לכם להצטרף אליי יום אחד לאיזשהו סיור, שנעשה איזשהו סיור יחד, ונטייל. אנחנו לא מדברים כאן כדי לדבר באוויר, כן? אנחנו מדברים כאן כדי ללכת את זה ברגליים ולראות את זה בעיניים, ואתם שנמצאים שם כל יום, אתם יכולים לראות את זה מהחלון שלכם, אתם יכולים לראות את חיזמה, אתם יכולים לראות את ענתה, אתם יכולים לראות את תלמית, אתם יכולים לראות את תל אל-פול, אתם יכולים לראות את הארם, אתם יכולים לראות את עטרות. למה קוראים לעטרות עטרות בכלל? מעניין, אף פעם לא חשבתי על זה. אתם יכולים לראות את כל המקומות האלה אצלכם. התנ"ך קורה פה, מתחת לרגלינו, כל הזמן. וזה לפי דעתי החיבור הכי חשוב, שאנחנו מבינים, שאנחנו עם הספר, שאנחנו עם התנ"ך, פתאום המקום שבו אנחנו יושבים, השם של השכונה שלנו, פסגת זאב, הוא מקבל נופח שונה. תודה רבה לכם, ערב נעים, ובחברה להגנת הטבע יש סיסמה שאומרת שניפגש בשבילים. אני כאן לשאלות, מוזמנים לפתוח מיקרופונים ולשאול שאלות, אני כאן איתכם. אני רגע לפני השאלות, אני אגיד באמת תודה רבה למתן על ההרצאה מרתקת, יש תגובות מפרגנות ומחמיאות. אני שוב פעם מזכיר את הנושא של חידון תנ"ך, שאנחנו מתחילים ביום שלישי, ויהיה המשך לסדרה של ההרצאות, שאנחנו נוציא פרסומים בהמשך, ותקבלו אותם מן הסתם אותם אמצעים שקיבלתם היום. אם יש שאלות. אחלה. אז תודה רבה מתן, תודה רבה לכולם על ההשתתפות, ואנחנו ניפגש בהרצאות הבאות, או בסיורים, בשטח, בשבילים. יאללה, מעולה, תודה רבה. ערב טוב.